כן. טוב, נושא השיעור היום יהיה עבודת המחשבה במשנת האדמו"ר פסייצנה. למה זה קשור לעניין התפילה? הדבר הוא די ברור. אנחנו מגיעים לתפילה והמוח הוא עוסק בכל מיני עניינים שאנחנו טרודים בהם, וזה מלווה אותנו גם במהלך התפילה לצערנו, וקשה לנו להתנתק מאותן מחשבות. האדמו"ר פסייצנה, אנחנו נקדים קצת כמה דברים עליו תכף, הוא עיקר החידוש שלו שהביא לעולם, זה עניין הזה שאפשר לשלוט במחשבה בצורת תרגול. יש לו על זה ממש עבודה של כוח גדול. עבודה מיוחדת שהיא בעצם חידוש של משהו, זה חידוש של משהו שכבר היה קיים בתורת החסידות. העניין של דמיון מודרך היה עוד בשלבים הראשונים של החסידות, בעל שם טוב היה מדבר על זה הרבה וכדומה. אחר כך זה נשכח. בעצם האדמו"ר פסייצנה הוא חידש דבר שהיה כבר בעבר. הוא לא המציא את זה, רק מה, הוא פיתח את זה בצורה מאוד מאוד רחבה, עם תרגול בעניין, על ידי כל מיני עשיות ומעשים, שבעצם זה יהיה מתאים לבני דורנו. אז קודם כל נקדים רקע, מי זה האדמו"ר פסייצנה. הרבי קולונימוס קלמי שפירא, מה שאנחנו קוראים לרבי קולונימוס, הוא חי בוורשה בין שתי המלחמות, מלחמת העולם הראשונה ומלחמת העולם השנייה. הוא נרצח במלחמת העולם השנייה. הוא נתמנה להיות אדמו"ר בגיל די צעיר, בגיל 22, ובגיל 23 הוא כבר היה רב של העיר שפסייצנה, שמינו אותו כי חמיב נפטר, אז מינו אותו. הוא צאצא לזרע הקדושים. רבי אלימלך מליזנסק היה סב סבו, והבעל המאור ושמש, הוא קראו על שמו, רבי קולונימוס קלמן אפשטיין. והוא היה, בגיל צעיר מאוד גילו בו כישרון מאוד מאוד גדול. וכך, כשהוא למד דברים מכל רחבי התורה, אם זה קבלה, ואם זה חסידות, ואם זה כמובן גמרא, ואם זה הלכה, עד שהוא יצא שמו, פקע שמו בעולם, ואז מינו אותו כבר להיות רב. ובדרשות שלו ובלימוד שלו, שהיה מדריך את החסידים שלו, הוא שילב כמובן מספרי החסידות ומכל, והיה לו חידוש גדול מאוד, שהוא ראה איך לדבר אל הדור עם כל המפיונים המיוחדים שיש בדור הזה, ואז בזמנו היה מצב של חילול מאוד מאוד גדול. רבים פרשו בגלל ההשכלה, והיה צריך למצוא איזה דרך איך לעצור את הסחף הזה. והוא מצא את זה. כמה שקרה, לצערנו הוא נפטר בשואה, ובעצם כל התורה שלו נאבדה. מדוע? עבדה לזמן קצר, אפשר לומר, כי הוא כתב, בוא נאמר לפני כן, הוא הקים אחד מהישיבות הראשונות בפולין, שהיה בפנימייה, זה היה חידוש גדול מאוד. עד אז היה ישיבות, היית הבא, מגיע, הולך כמו בערך איזה בית ספר. ישיבה שכמו שאנחנו יודעים מה זה היום, שאדם נמצא בפנים, שזה הבית שלו, וזה כל ההוויה שלו נמצאת בישיבה, זה לא היה עד אז, הוא חידש את זה. ואז הוא פיתח לעצמו שיטות פדגוגיות מאוד מאוד רחבות, כי הוא היה לו קשר עם התלמידים, הוא היה צריך להדריך אותם, היה צריך לקדם אותם, ובעצם כל הספרים שלו עוסקים בעניין של חינוך. אם זה חובת התלמידים, ובני מחשבה טובה, ועוד שאר הספרים, יש קודש. הספרים האלו נכתבו בזמן שהוא היה בגטו ורשה. הלך גטו, שהוא היה... וכשבאו לקחת אותו למחנות ההשמדה, הוא הטמין את זה. ואף אחד לא ידע איפה זה. גם החסידים שלו ידעו. עד שמצא את זה איזה גוי אחד בין ההריסות, הוא הביא את זה ליהודים. הם לקחו את זה והם ראו שיש פה אוצר גדול. אז לאט לאט
התפרסם, עד שבימינו ברוך השם יש את זה בכל חנויות ספרים, בספרים שלו חובת התלמידים, זה ספר מאוד מאוד מפורסם, ובספרים שלו הוא מביא שיטה מאוד מיוחדת. השיטה הזאת זה איך בעצם לקרב את הידע אל החוויה הרגשית. מה הבעיה בזה? כלומר, מה צריך בכלל את השיטה הזאת? העניין הוא שאנחנו יודעים על עצמנו. כל אחד יודע על עצמו שיש ידע ויש דברים שהוא יודע, אבל לפעמים הלב לא פועל לפי זה. הלב הוא, כביכול, יש אומרים שהמרחק הכי קצר בעולם והכי ארוך בעולם זה המרחק בין המוח לבין הלב. להביא את הדברים מן המוח אל הלב זה עבודה מאוד מאוד קשה. איך עושים את זה באמת? אז הוא פיתח שיטה שהיא בעצם, אמרנו, שהיא שיטה קדמונית כבר, שהיא בעצם לחוות את הידע בצורה רגשית. להביא את עצמך, לחוות את הדבר ממש על ידי אותו דמיון, לפתח את הדמיון. המושג הזה של דמיון מודרך הוא מושג אומנם מודרני, אבל הוא כבר קיים בחז"ל. המקום הבולט ביותר שאנחנו נתקלים בזה זה בליל הפסח. חז"ל אומרים, לעולם יראה אדם עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. הרמב"ם מביא את זה להלכה למעשה, הרמב"ם הרי לא כותב סתם אגדות. הוא כותב את זה מההלכה, כלומר בליל הסדר אדם צריך לחוות את הזה, כאילו הוא באמת עכשיו יוצא ממצרים. איך עושים את זה? אז קודם כל יש פעולות שאמורות לעורר אותך, לעורר את הרגש שאתה עכשיו, עצם זה שאתה שוכב, כמו, אתה עושה פעולות של בן חורין, אתה עושה פעולות של בעצם גם עבד, עבדות. כל זה אמור לעורר לך את הדמיון, אבל זה לא מספיק. אתה צריך גם לחשוב בפועל איך עם ישראל ממש היו, ואתה בתוכם, עבדו בפרך, וסבלו, והצליפו בהם בשוטים, וצעקו לשם עד שהגיעו מים עד נפש. כבר לא יכלו לסבול את זה. אתה צריך לחוות את זה ממש, ואז אתה באמת מקיים את המצווה של ליל הסדר כתיקון. אז זה חז"ל. עוד מקום שחז"ל אמרו לנו את זה. ולתפילה, חז"ל אומרים במסכת סנהדרין, שיראה האדם עצמו, יחשוב ששכינה כנגדו, כשעומד בתפילה. יחשוב, מה זה שיחשוב שכינה כנגדו? תדמיין שממש, שזה מציאות. ואנחנו דיברנו בשיעורים הקודמים על הנקודה הזאת של המילה אתה שבברכה, היא מאוד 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 חשובה, למרות יכול להיות שהיא לא מעכבת, גם אם תחסיר את המילה אתה יוצא ידי חובה, אבל אל התכלית של הברכה יכול להיות שלא תגיע. כי התכלית זה לראות, כך אומר הרמב"ם, לזכור את השם תמיד ולירא ממנו. זה התכלית של הברכה. איך תזכור את השם תמיד? איך אפשר לזכור את השם? מה, בעזרת הברכה הזאת אני אזכור את השם תמיד? כן, כי אתה בעצם, אתה מברך אותו בנוכחות. כלומר, אתה כביכול אומר שהוא נוכח, למי אומר אם אתה? למי שהוא נוכח מולי. זה הנקודת מפתח לכל הברכה, שימו לב. אני, מאז שקלטתי את הנקודה הזאת, אז זה נהיה אצלי דבר שיותר קל, כי אתה מתרגל את זה. מה, יכול להיות שבהתחלה יהיה קשה לך לדמיין שבאמת אתה מדבר אל מישהו שנמצא מולך. כי ההרגל עושה את שלו, אנחנו מתורגלים להגיד את זה כמו איזו סיסמה, בא לאכול תפוז. אז אני חושב קודם כל על התפוז, ואחר כך חושב על הקדוש ברוך הוא, מי יודע כולי ואולי, אם אני אחשוב עליו. אני חושב על הדבר, אז הברכה היא רק איך יתמצא כדי שיאפשר לי לאכול. זו צורת חשיבה עקומה, זה לא ככה. הברכה זה לא איזה משהו שמתיר לך את האכילה. זה משהו שמביא אותך דרך אותה פעולה גשמית, מביא אותך לזכור שיש בורא. זה מהפך בחשיבה, זה חשיבה אחרת לחלוטין ממה שחושב העולם. אני בא עכשיו לברך את השם, כי אני רוצה לברך את השם. ואני רוצה לברך את השם, אז אני צריך לאכול. ככה גם מספרים, האדמו"ר מקרלין, סיפור מפורסם, שהיה איזה אחד מהחסידים, חסיד צעיר. עכשיו מה? הוא ראה את האדמו"ר מקרלין אוכל תפוח, ולפני כן הוא מברך ואוכל. חשב לדמיון, מה ההבדל ביני לבין האדמו"ר מקרלין? האדמו"ר מקרלין אוהב תפוחים, גם אני אוהב תפוחים. אז מה, מביאים לו תפוח, אז הוא מברך, גם אני מברך לפניכם. מה כל כך מיוחד באדמו"ר? האדמו"ר הוא ראה בעיניו הרוחניות את המחשבות של אותו חסיד.
ואז הוא קרא לו, ואמר לו, אתה מוישלה, שאתה, מה ההבדל בינך לבין האדמו"ר? אתה רוצה לאכול תפוח, אז אתה לוקח תפוח ושוטף אותו, אבל מה לעשות? אחד מהפעולות של ההכנה זה גם לברך, אז אתה מברך, כי אתה רוצה לאכול. אבל האדמו"ר, הוא קם בבוקר, הוא רואה את מעשה השם, כמה בבריאה. הוא לא יכול לברך אלא מעשה הבריאה ככה סתם. זה ברכה לבטלה, מה אומר? ברוך אתה השם שבראת את העולם, אין ברכה כזו. אז הוא חייב לקחת קודם כל איזה משהו שמראה כמה גדולת השם תמונה בו, לוקח תפוח, ואז יש לו אפשרות לברך, אז הוא מברך, ואז אוכל, כי בלי לאכול זה יהיה ברכה לבטלה. אז קלט אותו הברך, את ההבדל, זה הכל, התכלית היא שונה לחלוטין. אם כך, הברכה היא בעצם גם דמיון מודרך, שאתה מדמה שהוא נמצא מולך, זה אתה. זה מחלוקת, ראינו שזה מחלוקת בדרש אחר טוב, האם צריך להגיד אתה או לא צריך להגיד אתה. להלכה אנחנו פוסקים שצריך להגיד אתה. יכול להיות שזה לא מעכב, אבל המילה אתה היא עוזרת לך. אתה גם בלי את המילה אתה תוכל לדמיין שקדוש ברוך הוא, אבל זה יהיה קצת יותר קשה. אבל ברגע שאתה אומר אתה, אז מי אומר אתה? ודאי שאומרים שנמצא. זה גם סוג של דמיון מודרך. אז האדמו"ר מפסיעצצנא הוא פיתח את הצורת העבודת הזאת, עבודת המחשבה הזאת. וזה היה בעצם איזו פעולת מניעה של סחף של חילון, כי הוא טען, בספרים שלו רואים את זה, שבתקופה הזאת המציאות של בקרב החסידים היה של הוויה מאוד שטחית ורדודה. החסידות נהייתה איזה אוסף של מנהגים ששמורה לקבוצה, כל קבוצה והמנהגים שלה, והקרבה לאדמו"ר, וזהו. כלומר, זה פעולות טכניות שהן של זהות קבוצתית, וקרבה לאדמו"ר. מאוד כאב לו העניין הזה. והוא אמר שזה אחת מהסיבות שהצעירים לא מוצאים ממש תוכן, ומחפשים את זה במקומות אחרים לצערנו. הקרבה והרגש וההתקשרות לקדוש ברוך הוא, שיש בחסידות, שזה דברים נפלאים, נאבדו, לא מנצלים אותם. ולכן הוא רצה לתת עצות, שיטה חינוכית, פיתח שיטה חינוכית חדשה, איך לקרב את החסידים ופשוטי העם אל עבודת השם האמיתית. עבודת השם שהיא לא עבודת השם שטחית ורדודה. אנחנו נביא דוגמה שהוא משהו שם דגש על תרגילי דמיון מסוימים. אצלו זה יתחלק כך. יש תרגילי דמיון של התלהבות של שמחה, שזה בעצם הדבר הרצוי והמצוי. אבל יש גם תרגילי דמיון של שבירת הלב. איפה אנחנו רואים את זה, שבירת הלב? חז"ל אומרים לנו במפורש, כאשר בא אדם, כתוב את זה בגמרא, היצרו תוקף אותו, כתוב שיחשוב על יום המיטה. ושוב, זה סוג של דמיון מודרך. לא כתוב בחז"ל הרבה דברים, איך יחשוב על דמות, איך יעשה את זה בצורה מעשית. האדמו"ר פסיעצצנא, הוא פיתח את זה. פיתח את זה בצורה נפלאה, הרחיב על זה הרבה מאוד. וזה יכול להיות טוב לנו לפני ימים נוראים, שאנחנו מגיעים לראש השנה, יכול להיות שאדם מגיע והוא לא מרגיש שבאמת זה בשבילו איזה יום דין שהוא צריך לרוע ממנו. התרגיל הזה יכול להיות טוב מאוד, לעורר אותך לפני ראש השנה. וכך הוא אומר, ואני אצטט מה שהוא כותב, לעולם ירגיז אדם יצר הטוב על יצר רע. אם ניצחו מוטב, אם לאו יעסוק בתורה, ואם לאו יקרא קריאת שמע, ואם לאו יזכיר ליום המיטה. עד כאן לשון הגמרא. שמשמע שהאמצעי האחרון הזה יזכיר ליום המיטה. כלומר, זה אמצעי הכי קיצוני, זה מה שנקרא הנשק האחרון שאתה יכול לשלוף. לכתחילה לא, לכתחילה תלך בדרך פחות קיצונית. תעסוק בתורה. אם לא התעוררת מזה, תקרא קריאת שמע. אם לא, תזכיר ליום המיטה. זה השלבים. זה האמצעי האחרון, אבל הוא אמצעי בטוח. אבל אם רק בעירוב מחשבה של רגע תזכיר לך יום המיטה, לא תפעל בך, אומר. זה עדיין לא יספיק. נסה נא להרחיב אותה גם בשעה שאין יצרך מגרה בך. ותפשוט אותה עד שתתרגש כולך,
כולך ממנה. ואז, בשעה שיגרה יצריך, חס וחלילה, אז רק תזכיר אותו את יום המיתה, ויש התרגשות שעברה עליך בשעה שהרחבת אותה. כלומר, מה הוא אומר פה? העצה הזאת של חז"ל, יכול להיות שהיא לא תועלתית, כי ברגע שהיצר הרע תוקף את הבן אדם, אז תזכיר לו יום המיתה, זה צריך עבודה פנימית, יכול להיות שזה לא, היצר הרע כבר יכבוש אותו. זה כבר יהיה מאוחר מדי, כי זה תהליך. זאת אומרת, תעשה את זה בצורה אחרת. קודם כל תחשוב על זה בשעה שהוא לא תוקף אותך. ואז תוכל לחשוב בניחותא, בלי מלחמה פנימית. תוכל להפליג בדמיון ולהגיע להרגשה ממש משמעותית, לחוויה רגשית חזקה. והחוויה הרגשית הזאת, תזכור אותה. ובשעה שיגיע אותו יצר רע לתקוף אותך, אז תזכיר לו יום המיתה, מיד יעלה במחשבתך כל החוויה הרגשית ההיא, זה כבר כתבוע אצלך, זה כבר, אתה זוכר את זה, זה טרי, ואז יפעל לך ורוחך ימסך ושברו בעצמך ובקדושתך יתחזקו ויקומו. ואז הוא מדמה את זה, הוא אומר, כי לא מעשה שעברה לפני אלפי שנים, כי יציאת מצרים, אנו באים עתה לצייר לפנינו. ביציאת מצרים חז"ל אמרו שצריך לצייר אדם בנפשו, נכון? חז"ל אמרו את זה. איך אדם יצייר בנפשו? אמרנו. יכול לעשות פעולות של מצוות, זה מזכיר לו, אבל לפעמים זה לא מספיק. מה צריך לעשות? צריך לדמיין. צריך לדמיין את זה. לדמיין זה פעולה שהיא לכאורה קשה יותר. צריך להפעיל את הדמיון. למה זה קשה ביציאת מצרים? כי בעצם זה רחוק מאיתנו. יציאת מצרים. אתה צריך לדמיין את יציאת מצרים בליל הסדר, נכון? נכון. זה קשה. הסיבה היא שאנחנו לא חווינו את זה ממש. קשה, זה לא דבר ש... אבל צריך להרגיש אותו. איך מרגישים? במצות, בתפילות, יפה מאוד, יפה מאוד. בהגדה, חז"ל אומרים גם, שביב יחד. חז"ל אבל אומרים שאדם צריך לחשוב כאילו הוא יצא ממצרים. אבל צריך להפעיל את הדמיון שאני עכשיו יוצא ממצרים. זה קשה, כך הוא אומר. בסופו של דבר זה ציור רחוק מאיתנו קצת. רק קצת הרבה. אבל לדמיין את יום המיתה זה קרוב. איך תגיד, למה זה את יום המיתה זה כן מעשי? הרי אף אחד לא חווה. זה הכי עצוב. אף אחד לא חווה. זה נכון, זה שובר, צריך להיזהר עם זה. אבל זה בא לעורר, זה במצבים קיצוניים שאדם, הלב שלו כבר יבש לגמרי וצריך לעורר אותו. זה כמו שעושים לאדם שיש לו דום לב. אז חייבים מכת פוש כזאת חזקה, לעורר אותו, נכון? אחר כך מזרימים לו אוויר בניחותא, אבל התחלה צריך לעשות פוש. רוצה לחיות ימית הזה. זה מה שחז"ל אומרים. אז הוא אומר, יזכיר לו יום המיתה, כי זה בסופו של דבר אף אחד לא ניצל ממנו. זה כל אחד בהיגיון שלו מבין שזה דבר שתמיד עובר, זה דבר שהוא נהיה חייבים לעבור את זה, אף אחד לא, אליהו הנביא, יחיה לנצח, ואנחנו לא צדיקים גדולים שעוברים עם גופם לעולם הבא. בסדר, יום המיתה זה גזירה, אי אפשר להינצל מזה, נכון? אבל אתה יכול לנצל את זה בחייך, את הזיכרון הזה, לעורר את עצמך, כי זה דבר שהוא, כן אתה יכול כביכול לחוות אותו, כי זה דבר שקשור אליך. ואז הוא יזכיר ליום המיתה, ומה היום יום ההוא. גם ימים הקרובים הקודמים ליום ההוא, החרדים הם דיים להבעיט בהם את יצר הרע ואת הנמשך אחריו, מכל שכן מה שאחר יום הנורא הוא. יש אנשים שבדרך כלל לא, הבן אדם שהוא או כמה צעדים לפני המוות, שערו לו כמה ימים לחיות, הוא יודע, כאילו זה יום המיתה לא מגיע דווקא פתאומיות. לא מגלים לו. לא מגלים, אבל לא מגיע, כלומר, בסופו של דבר, אדם שהוא נחלש, כמו שעכשיו היה הפטירה של גברת ברוק, שדיברו בהספדים, היא ידעה שהיא הולכת להיפטר מן העולם. והיא דיברה על זה. ואדם יכול לדמיין את זה, כדי לעורר את עצמו. היא כמה ימים אפילו לפני כן, איך אני אראה, איך הקרובים שלי חושבים עליי, כמה הם מצטערים. ואז אחר כך הוא ממשיך פה לדמיין שהוא בעצם מגיעים ואומרים איתו את הווידוי האחרון. ואז הוא עוצם את עיניו
וזהו, חושך. לוקחים אותו, שמים אותו במקום שהוא בעצם, זהו. ופה הוא לא יכול לעשות יותר מצוות, גמרנו, אין יותר, אין. לא ממיתים. אין מה להצטער על המת שהמת, והאל הוא מצטער על החי, שהוא צריך להמשיך, והמת כבר מת. אז זה חלק מהדמיון שהוא צריך הבנת כאילו שהמת... זה דמיון חריף, זה דמיון חריף. אני לא מצטער על אלו, שאלו יצטערו עליי, אני לא יודע. בסדר, כל זה... כשהנפטר כבר נפטר. כל זה אדם צריך לפעמים לעורר את עצמו. לא אומר שהעניין הזה שהוא אומר פה, זה ודאי שיכול להכניס גם אדם לפעמים לדיכאון. אבל אני אומר, זה במצבים קיצוניים. זה דמיון חריף. זה הגזרה של הקדוש ברוך הוא. בדיוק. אז זה העובדה הפשוטה הזאת, שכל אחד הוא בר מוות. הוא יודע ביום מן הימים הוא יעבור את החוויה הזאת שכעת הוא מדמיין, זה עוזר לו לדמיין את זה. ואז הוא אומר, הוא ממשיך בבני מחשבה טובה, הוא כותב, ואם אי אפשר לך להתעורר מדאגה שעברה יעשה קצת הגמרא, יזכיר ליום המיטה. אבל לא ברעיון גריידר פשוט. הגמרא אומרת, יודעין רשעין שיהיו יום המיטה. וזה חיסרון שרק יודעין. כלומר, הידיעה היא לא עוזרת לבן אדם להתעורר. זה רק ידיעה, זה במוח. בלב זה לא עוזר לו. רשעים יודעים את יום שהם ימותו, אבל הם לא מתעוררים. אז מה צריך לעשות? זה שלא נהיה. אני ככה אמות, אז מה אכפת לי? כן, כי זה לא מעורר... הוא ממשיך לעשות מה שבא לו. זה מחשבה טיפשית אם הוא חושב. להם. אני יודע, ברור, אני לא אומר עליך. אני אומר, אם הם חושבים ככה, זה כבר טיפשות. אני לא מדבר על הטיפשים. אני מדבר על אלו הרשעים, שהם לא טיפשים, חכמים, אבל זה לא מתעורר אצלם. לא מתעורר על ליבם. הניצוצים. האמת שאני אומר רשעים, זה מושג כללי. כופרים. כל אחד מאיתנו הוא רשע במידה מסוימת בדבר מסוים. כי הוא יודע שדבר הזה לפעמים, הוא עושה דבר שאסור, והוא יודע בראש שאסור לעשות את זה. מה העניין? שהוא לא מבין בלב, ברגש, את החומרה ואת הדבר הזה. הוא מבין במוח. אז לכן, שוב, אנחנו חוזרים לאותה נקודה. צריך להפעיל פה את הדמיון המודרך. וללכת ולהסתכל ברגע האחרון על כל העולם ועל בניו, שמוכרח לפרוש את עצמו מהם. וללכת בגופו אל תחתית האפר, אימה ותולעה. ונשמתו אל הדרך שאינה ידועה לו, אנא יוליכו אותו. הרי, איך אמר רבי יוחנן? באמת זה רבי יוחנן? כן, אומר, באו, אמרו אותו בוכה, אמר, מה אתה בוכה? הכל היה אותו דבר. מה, אתה בוכה? אז כל שכן אנחנו. הוא אומר לפני מיטתו, הם היו... אז הוא אמר, אני עוד מעט הולך לדרך שאני לא יודע לאן הוליכו אותי. אמרו לו, אם אתה ככה, מה אנחנו קל וחומר. אז זה באמת, כך צריך אדם לדמיין. ואז בניו יסובבו, ויבכו ויצעקו, והוא שומע ומבין הכל, אבל הוא לא יכול להיות כלום. אי אפשר לו לעזור מאומה. הוא רוצה ומתחנן לחיות, אבל הלב דוחק עד כדי להתפקע, והגרון מתכווץ עד להיחנק. בחוזקה קוראים את נשמתו מגרונו וליבו, וכך, אחר כך שמלווים אותו אל בית עולמו, בניו זה מטיח את ראשו בכותל, וצועק ובוכה, אבי אבי איך עזבתנו, על היד נקראת מאיתנו, וזו משלכת את עצמה לארץ, ובכל מרג צועקה וצועקת, גם כל העם גויים בבכי וברחמנות עליו ועליהם. צווחה מאומה וברוכה בכל זיעותיו, וסוף כל סוף כולם שבים לביתם, והוא איפה נשאר, בימי נשאר, ובפרט, ואז הוא אומר, בפרט שילמד ראשית חוכמה, ספר ראשית חוכמה, מביא הרבה מהמושגים האלו, התיאורים, החברתיים האלו, שאמורים לעורר אותו. אבל שוב, יכול להיות שזה יישאר אצל הבן אדם רק במוח, הוא קורא ראשית חוכמה, יש כאלו שקוראים ראשית חוכמה ולא מתעוררים כלום. כיוון ששוב, צריך את הניצוץ הזה בלב כדי לקבל את הדברים. וזה הדמיון המודרך שהוא מדריך אותנו, רבי קולונימוס. ואז הוא אומר, צריך ללמוד ראשית חוכמה ומדרשים, מה שעובר עליו ונשמתו אחר כך, ואז בטח יתרכך גם לב האבן, מן המהירות והתרגשות זו יעלה לתפילה רצויה כנ"ל. אז הוא אומר, ואז אתה תעלה תפילה רצויה כנ"ל. כלומר, אני אומר פה הרי זה מהלך יחסית חריף, איזה פעולה חריפה, הדמיון הזה פה, לדמות את עצמו שהוא הולך למיטה. ודאי, שזה לא רצוי להגיע למציאות כזאת שאני צריך את האמצעי והטכניקה הזאת, אבל לפעמים אין ברירה. זה מה שהוא אומר. אז הוא יגיע מזה לאמונה ואהבת השם ויראת השם, דווקא הפוך. זה לא ישבור את ליבו בצורה שהוא יגיד נואש, הפוך, זה ישבור את ליבו ולהתעורר לעבודת השם.
וזה צורת העבודה שלו. זה הגזרה, לא להתייאש. מה יש להתייאש פה? אם הוא יודע שהמוות הוא מוות, אז אין מה להתייאש. אז כמו שאמרת מקודם, אתה מקודם תיארת מישהו שכן מתייאש. מי זה מתייאש? אתה אמרת הרשעים, הם מתייאשים, אומרים גם ככה אנחנו נמות, אז בואו נעשה מה שאנחנו רוצים. זה מה שאני רוצה להזהיר. אז אסור להתייאש. בדיוק, זה מה שהוא רוצה להזהיר, שלא תגיע למצב כזה. כלומר, יש פה בחירה גם, אתה יכול לבחור, זו בחירה אישית. אתה יכול לבחור להישבר מזה, אתה יכול להתבחר, לרתום את זה לעבודת השם. זה הנקודה. והוא ממשיך, אני לא יכול להגיד כל מה שהוא, אנחנו, זה צריך ללמוד את זה בספר. אז זהו, אני דיברתי על המחשבות בסדר, נכון. דווקא להשתחרר ממנו, הוא פותח את מה זה תקיעת השופר? מה זה תקיעת השופר? תקיעת השופר זה לא לשבור את הלב? רגע, תקיעת השופר, כתוב ברס"ג, זה אחד מהדברים שהיא באה להזכיר לו את יום המיטה. להזכיר לו את היום הגדול. אבל מה כן העבודה? דווקא להגיד את האדם, דווקא כן. אז הרב קולונימוס. גם השופר הוא גם מסמל את המשיח. גם הוא שלו. אבל אתה רואה, יש שני צדדים. זה מה שהוא אומר. זה מה הוא אומר. דמיון המודרך הזה הוא בעצם משמש אותנו לשתיים. גם להתעוררות, לאהבת השם ולעבודה, וגם יכול במקרים מסוימים לעורר אותנו כשאנחנו צריכים משהו כזה חזק מאוד. הייתה כאן שופר, מה זה? אחד או שנה? בדיוק. עכשיו אנחנו נראה את הדרך השנייה בדמיון. בדמיון, איך שהדמיון בעבודת השם החיובית. בסדר? רבי קולונימוס מדבר הרבה על זמן סעודת שבת, בעיקר סעודה שלישית של ראב"ד דרעבין. הוא אומר, זה בעצם, הזמן הזה, זה יום הכיפור של השבוע. זה הרב מבסיססה, נכון? כן. הוא אומר, כן, יום הכיפור מגלה ומתאר את הנפש מכל השנה, אז כן, שלא סעודות מגלה את כל התשוקה והנחות שהיו מסתתרות בכל השבוע, כל הסעודות. אבל בעיקר הוא אומר, זה הסעודה השלישית. הסעודה השלישית, ראב"ד דרעבין. אומר דבר כזה, אני תמה למה אין מרגישים כל כך בשעה שהולכים לשלוש סעודות כמו שמרגישים בשעה שהולכים לכל נדרי. קודם כל מדבר על כל הסעודות. כל סעודה וסעודה זה עבודת קודש ממש. ככה בספרי החסידות כתוב דברים חשובים מאוד על העבודה שיש בסעודה. זה לא עניין של אדם בא עכשיו למלא את קרסו, ודאי שלא, כל אחד מבין שזה הצורה. במילים אחרות הוא אומר, הסעודה שלישית ודאי, הסעודה השלישית יש פונקציה של יום כיפור קטן, שבועי. כי במשך השבוע היהודי עסוק בהוויה של החיים והבלי החיים, וקשה לו בעצם להתקרב אל השם. שבת זה יום של קרבה לשם. השיא של השבת זה בסוף. שאז האדם כבר, פינה, המחשבתו היא כבר צלולה יותר, כל ההוויה, הרעש והשקט הנפשי, זה זמן של שקט נפשי מאוד מיוחד. והוא אומר שאם היו משקיעים בסעודה שישית באותו, כמו שמשקיעים בכל נדרי, אז אנשים היו מגיעים לדרגות מאוד מאוד מתקרבים ומתארים והתקרבות אל השם בדרגה מאוד גבוהה. ולא כן המצב, הוא מתאר את המצב שהוא לא כך. ההיעדר הזה, זה לכן צריך את הדמיון המודרך. כך הוא אומר, נקרא לכם מה הוא כותב על זה. אתה יושב בסעודה שישית, בשבת, בחברת חסידים. אתה יכול להיות שאתה לא מרגיש מאומה. צדיקים אמרו ששעת 3 סעודות היא השעה של יפה שעה אחת בתשובה ומעשים טובים בעולם הזה מכל חיי העולם. זה השעה. מה זה יפה שעה אחת בתשובה ומעשים טובים? בזמן של סעודה שלישית. והוא אומר, שמעתי שמגיד מגוציץ אמר שבשלוש סעודות, שהיה בבחינת צדיקים יושבים, מטרותיהם דורשים ונהנים זיו השכינה, ואתה אינך מרגיש מאומה? הרי בסעודות שבת, יש פה מלאכים, צדיקים יושבים איתנו, ואנחנו כאילו לא מרגישים כלום. אז הוא אומר, אין שעה יותר טובה מכל חיי העולם הבא עוברת עליך, ואיך אתה...
אלא אתה יודע, הוא מרגיש אותה. בטח עצלותך מפתה אותך שוב. ומי ידמה למגיד ושאר צדיקים ז"ל, אבל כבר אמרתי לך, שאדם אומר לעצמו, כך הוא אומר, לא, מה אני כמו הצדיקים הללו, מאיפה אני ואיפה הם? הוא אומר, תדע לך, זו תשובה של יצר הרע שבך. זו תשובה של יצר הרע. כי השם יתברך מלכותו בכל משלה. ואם הצדיקים ירגישו ויתענגו מקדושתו בבחינת רישה, כלומר ירגישו את הראש, אתה על כל פנים יכול להרגיש את בחינת העקבים. או עקבים דה עקבים. לא משנה, כל רגע של קדושה, כלשהו הכי קטן, אתה יכול להרגיש, כל אחד זה בדרגה שלו. אבל בטח גם אתה מרגיש בך את שלוש סעודות, גם לבך ומוחך מתנענים, רק שאין אתה יכול להתבונן ולהסתכל. והרם והרעש עובדים ונפסדים בך עד שכמעט לא תדע שאדוני אלוהיך בא וכל קדושה ועמו. עד כך הוא מתאר את הסעודה הזאת. סעודה רביעית גם לא? לא. רק זה כבר בחינה אחרת לגמרי. אז הוא אומר, ההסתכלות פשוטה בשלוש סעודות למשל היא כך. עברה עליך השבת יום כולו של קדושה, מן השמיים קידשו אותך וגם אתה קידשת עצמך ביום זה. ישרת התבודדת בינך ובין קולך, או יחד עם חבריך, עסקת בתורה, קדושה, חסידות. כל שעה ושעה הרגשת שאתה עולה ממצב אל מצב, ממדרגה קדושה אל מדרגה יותר קדושה, עד שקרבת אל שלוש סעודות מרום קצו של שבת. ראווה דרעבין, הגענו. סעודה שלישית. אבל אתה מרגיש שכבר אין המקום והמצב אתה לשבוע, ובשר ודגים, רק לחפש את האל מסתתר, ככה הוא אומר, אתה מרגיש את זה בחשוב. אתה לא מחפש עכשיו בכלל אוכל, אתה מחפש עכשיו קרבת השם. ויושב אתה עם חבריך גם כן מבקשי פני השם, ובחושך אתם הם היו בחסידות, יודעים שהיו מקפידים דווקא בסעודה שלישית לשבת דווקא בחושך. היו אומרים שלהדליק, לא טוב להדליק נרות, שמא יראו הנשמות, כי יודעים שהנשמות בסעודה השלישית מגיעים, עולם דקשות, מגיעים. והם באות לשמוע את הרותו של הצדיק בסעודה, ולכן נהגו שלא להדליק את הנרות קודם, שמא יראו הנשמות את האור של העולם הזה ויחשיך להם. לכן הם לא, לכן ככה נהגו. טוב, אז הוא מתאר את זה, את פעולת חושך, שיש בעצם אווירה קצת חושך. ומתוך החושך אתה צריך לגלות את האלוקים. וככה הוא אומר, לעולם, לא לעולם ולא דברי עולם נראים כבר, במוחר בלבך, אף בחושי גופך מוכח, גם גופך בפועל ממש לשבת בחושך, השם מסתתר בחושך. איך הוא אומר את זה? אסור לשבת בחושך. מה? שהיינו יושבים בחושך. אסור לשבת בחושך. בספרי חסידות אומרים את זה. אז בזמן של סעודה שלישית, זה לא שאתה בא להסתיר את מעשיך, רשעים יושבים בחושך כי מנסים להסתיר את מעשיהם. פה אתה לא בא להסתיר את זה. ועכשיו, העניין הוא זה, אתה לא חייב חושך ממש. עושים את זה פה, עושים פה בשטיבלך. כן, נו. הם עושים חושך קצת לפני הסוף, שם שעון שבת. כן. הם עושים ככה. אז מכשיר, זה מילות חסידות. ושרים, מניגונים כאלה. אז זה מוסיף לאווירה ולהרגשה. לא, בשטיבלך בוויז'ניץ. חב"ד? לא חב"ד, ויז'ניץ. אבל גם חב"ד... אבל לא, חב"ד קוראים מאמר של הרבי. שירים גם את השיר, הם לומדים מאמר. והוא אומר דבר כזה, זה הסוף, תקשיבו. כל החדר עכשיו תחשוב, ביקשת ומצאת את שווה נפשך. הקדוש ברוך הוא, השכינה מתקרבת, ואתה נמס בקדושתו. כל החדר מלא בפעמיה של מליה. אתה דוחק את עצמך דרך כלל לפעמיה הקדושה על קודש הקודשים, משתוקק נפשך להיכנס לפני ולפנים ולבוא אל המקום אשר שם אלוקים חסדים ולא הרפנו. מה אנחנו רואים פה? רואים פה זה תרגול איך לדמיין את שיא השבת, שבעצם שיא הקרבה אל הקדוש ברוך הוא. זה דמיון מודרך, זה עניין של תרגול. יכול להיות שאדם יעשה את זה פעם, פעמיים, שלוש, ובסוף זה יבוא עליו מאליו. הוא ירגיש כבר את החוויה והרגשות העילאיות מאליו, גם בלי דמיון. הוא יכול לעשות את זה לבד? כן, למה לא? אז מה יקרה? דוגמה הוא אוכל, מה יקרה? שאני גאולה, אני אעשה את זה. בסעודה שלישית, אתה מתכוון. סעודה שלישית, כן. מה לעשות? אז הנקודה היא לחשוב. אני, לעבור עליו במחשבתך, כל מה שעבר לך בשבת עכשיו, כך הוא אומר. כן. על תפילות, ועל לימודים. איזה... והאווירה של האווירה, אתה הכל מדמיין כרגע. רגע, זה הכל דמיון, זה לא פעולות מעשיות, זה הנקודה. לא הפעולות מעשיות, כי זה פעולות מעשיות עדיין,
לא הביאו אותו לחוויה רגשית הנכונה. אני לא אומר לך, אני אדם- אשם, אכל, חלפל. תקשיב. ומה, נדמיין? אתה צריך, תקשיב כן, אליו. כן, כן, כמו שאתה עושה תעצום כוונה את בתפילה, העיניים. מה? זה טוב. לעצום את איך אתה העיניים. בתפילה? בדיוק. לא, אתה לא לא. מדמיין את בית בתפילה. המקדש? איך אתה מכוון בתפילה? כוון בתפילה. בתפילה אתה צריך להרגיש שהשכינה מולך, אומר הרמב"ם, ידמיין שהשכינה נגדו, זה דוד דמיון. המלך, לדמיין. זה דמיון. איך מדמיינים? זה לא שאתה עושה מעשים ואתה מתנועע חזק חזק כדי להרגיש אותו, זה לא יעזור. אוקיי, רק זה- דמיון. זה יותר נרבים, הייתי קורא לזה. אוקיי. אתה יכול להגיע להרגשה הזאת גם בלי כל פעולה, אתה פשוט עוצם העיניים. לחשוב, פה בסדר. בדיוק, זה מה שאנחנו רוצים. בשכל, זה מה בשכל. שאנחנו רוצים, השכל. הרמב"ם, במורה נבוכים, אומר שתכלית כל המצוות, זה להגיע למצב של להרגיש את השם שהוא קרוב הרי אליו. ברכת המזון, כשאתה אוכל סעודה שלישית גמרת, ברכת המזון, אחר כך לדמיין, להתבונן. אבל זה כבר בסוף. אנחנו רוצים עוד לפני שמתחילים. לפני סעודה? לפני ג'חנון. עזוב את הג'חנון. זה העניין שאנחנו לפעמים אנחנו בסעודה שלישית דוחים אותה ופתאום רואים שכבר עוד כמה דקות שקיעה ואז רצים ועושים את זה בבהלה ובחופזה וכל המלאכים גם יחפזון וגם הם בורחים לנו. אז הנקודה היא שכל דבר צריך הכנה. אמנם אנחנו לא צדיקים שלא יכולים לפני כל מצווה ללכת למקווה ולעשות את כל ההכנות. אנחנו לא, בימינו זה לא שייך, אבל איזה רגע או שתי רגעים לחשוב, זה תרגול. עכשיו, זה לא בא בבת אחת, זה תרגול. זה משהו, כל הספרים שלו, כל המהלך העבודה שלו זה העניין הזה. איך לתרגל, להביא את עצמך להרגיש בחוויה רגשית את הפעולה של המצווה, את הקדוש ברוך הוא, ואז אתה מרגיש באמת קרבת השם, ולא מחפש, לא צריך אחר כך, קודם כל, לא יהיה לך שום משיכה לעבירות כמובן, כי הקדוש ברוך הוא נמצא איתי, איך אני יכול לעשות עבירה, שהקדוש ברוך הוא נוכח איתי. ודבר שני, כל מצווה שאתה עושה, זה כמובן תהיה הרבה יותר התלהבות ורגש. וזה מה שהוא אומר פה, הדמיון המודרך, הוא מעריך על זה, אתם יכולים לראות בספרים שלו, אני נתתי שתי דוגמאות. לענייננו, אנחנו יכולים לקחת את זה גם לתפילה. זה שתי דוגמאות קיצוניות קצת, אבל אנחנו יכולים לקחת לתפילה עצמה, וזה מרכז השיעור של מה שרציתי להביא היום. בעצם כל התפילה היא מהלך של דמיון מודרך. חז"ל התאימו עבורנו את המצוות כדי שנרגיש ונחוש שאנחנו יכולים להגיע למצב של לעמוד לפני מלך ולחוש על זה בחוויה רגשית ממש. בעצם, אם אתה יכול לחלק את זה, אני אראה לכם את זה מהר, אנחנו נעבור על זה, אולי שבוע הבא אנחנו נתעכב על זה קצת יותר, עוד יכול להיות שחסר להם. אנחנו נתחיל צריך לדעת שכל המהלך מהבוקר ועד התפילה וכולל התפילה עצמה, זה בעצם פעולות שעוזרות לנו להרגיש שאנחנו בעצם באים לפני עמידה, לפני מלך. כל המהלך התפילה הוא כדוגמת כניסה לארמונו של מלך. נתחיל עם הבוקר, מיד שאדם קם, הוא רוחץ פניו, נכון? בודק נקבים בנפילת ידיים. זה הלכה מפורשת, ככה כתוב בגמרא, היה צריך לנקבה, אבל להתפלל, משום שנאמר, ייכון לקראת אלוהיך ישראל. ייכון לקראת אלוהיך ישראל זה כלומר תרגיש שאתה הולך עכשיו להיפגש עם מלך. אבל אם היית הולך להיפגש עם מלך בשר ודם, היית בודק את עצמך, אם אתה קודם כל נקי, הבגדים נקיים, לבוש בבגדים הכי טובים שיש לך, ודאי, היית מתכונן, קל וחומר לפני מלך מלכי המלכים, שצריך לבדוק. לכן, בעצם כשאנחנו מיד, כשאנחנו רוחצים פנים, בודקים להם, נותנים ידיים, כבר אז מתחיל התרגיל שלנו, מתחיל הדמיון המודע שלנו. למה אני עושה את זה? אני לא עושה את זה בגלל שרק להרגשה הטובה שלי, אני עושה את זה כי אני עומד לבוא לפני מלך. ככה, תחשוב, מההתחלה. אם אתה חושב את זה ככה מההתחלה, יש סיכוי שבסוף אתה תרגיש באמת שאתה עומד לפני מלך. אבל לתרגל את זה ולחשוב על זה. וכך הוא אומר, שתשימו לב בעמודה השמאלית, שבזה נמצא כולו מתאר מזדמן להתקרא לפני בורו, כך אומר דרך השם.
הדרך השם, הרמח"ל אומר שזה, כל הפעולות האלו שאנחנו עושים, יש להם תכלית. זה לא, אני לא אומר את זה מעצמי. הרחיצת פנים והבדיקת נקבים, אומר הרמח"ל, זה כי אתה תרגיש שאתה מתאר ומזדמן להתקרב לפני בורא. מה זה נטילת ידיים? נטילת ידיים זה מלשון נטל. נטל זה להגביה. אתה לוקח, כמו אומר שם גם הרמח"ל, לוקח את הדברים הגשמיים, מגביה אותם, נותן ערך רוחני למעשה. הלאה, ממשיכים. שלב הבא אנחנו לובשים טלית ותפילין. מה זה טלית ותפילין? דיברנו על זה רבות. אנחנו נגיד את זה בקיצור נמרץ. טלית, תפילין, כתוב בנביא יחזקאל, פארך חבוש עליך. למרות שאתה אבל, תמשיך להניח תפילין, כי אבל פטור מתפילין. אבל אתה כן תשאיר, כלומר רואים שתפילין קרואים פאר. גם כתוב בראש, היה מגיע, ברוך אתה השם עוטר ישראל ותפארה, לפני כן הוא היה עוצר, מניח תפילין, ואז היה מברך את זה. או שהיה מברך את זה, ואז מניח תפילין. בעצם, תפילין זה פאר שלנו. תפילין זה כתר מלכות. אתה נסיך, אתה בן של מלך. כל בן של מלך צריך שיזהו אותו שהוא בן של מלך. אומר עם חז"ל, שם השם נקרא עליך ירום ממך, מה זה? מה זה? תפילין של ראש. תפילין של ראש זה שם השם נקרא עליי. מה הכוונה שם השם נקרא עליי? שאני שייך אליו. אני משוייך אל מלך מלכי המלכים. אף אחד בעולם לא משוייך אליו, רק עם ישראל. רק עם ישראל הם בנים של השם. במה זה מתבטא? בפאר. הפאר הזה הוא סימן שהם שייכים לו. כי כתוב שם בתפילין, שמע ישראל השם אלוקינו. הוא אלוקינו, הוא המשגיח עלינו, הוא המלך שלנו. זה לא נאמר על אף אמר אחר. אומר רבי שמעון בר יוחאי, אני לא אלוהי העמים, אני אלוהיכם במיוחד. זה תפילין. תפילין זה הפאר שלנו, זה בעצם אני עכשיו כמו להבדיל, נגיד רב גדול, רב ראשי. הוא צריך עכשיו ללכת ולהופיע, הוא לובש חליפה המיוחדת שלו, שהיא מייחדת אותו ומראה שהוא הרב הראשי. כאן, כמו החליפה של הרב עובדיה, מי שזוכר, גם הרב יצחק לובש את זה. זה הרב הראשי לישראל לובש את זה. אתה גם מבחינת רב ראשי, לא רב ראשי, אתה בן של מלך. זה הפאר, זה הלבוש המיוחד שלך, וגם כולל הטלית. גם הטלית היא משמשת גם כבגד מלכות. ולא אריך בזה עכשיו. אתם יכולים לראות בהערה 3 כמה שם כתוב. למה? ברכות השחר. אתה עכשיו נודה, אתה בא להתקרב אל המלך, אז מה אתה צריך לעשות דבר ראשון? אחרי שהכנת את עצמך גם בצורה חיצונית, עכשיו צריך אצלך מבחינת נפשית. אתה צריך לתת הודעה על המלך, מה שנהנה מהמלך. אתה צריך לחשוב, אני הולך לפני המלך. מי זה המלך הזה? מה הקשר שלי אליו? ודאי שיש לי קשר. המלך הזה, הוא סיפק לי כל הצרכים שלי, הוא נתן לי, הוא עזר לי בחיים. כל יום ויום הוא עוזר לי. אז זה אותו אחד שאני עכשיו הולך להיפגש איתו. אבל זה עדיין, אנחנו בשלב של מחוץ לארמון, שים לב. בדמיון המודרך אנחנו מחוץ לארמון, אבל המלך שומע את ברכותיו. הלאה. אנחנו במבואה לארמון. נמשל בגדים, דילגתם פה, למה? נמשל בגדים? לא דילגתי, דיברתי על זה. עכשיו אנחנו, אני מדבר, תסתכלו על העמודה האמצעית, זה המקום שלו ביחס למלך. פרשת עקדה וקורבנות זה המבואה לארמון. זה עולם העשייה בספרי החסידות ובספרי הקבלה. עולם העשייה זה עדיין לא נכנס ממש להיכל. זה עדיין שלב ראשון. מה עושים בפרשת העקדה? אתה קורבן, נכון? קורבנות, עקדה זה קשר חזק, כי שניהם זה קורבנות. אתה מה זה קורבן? קורבן זה כתוב חז"ל, שאדם צריך בעצם היה להביא את עצמו, אבל השם ריחם עליו שהוא מביא קורבן במקום תמורת הנפש שלו. ככה אדם צריך לחשוב, שהוא מוכן להחזיר למלך כל מה שנתן לו, אם רק יתבקש, כולל גם הקרבת כל